היי, קוראים לי אלכס, אני מציירת בצבעי מים, חלק מכם מכירים אותי מפייסבוק, מציורי חיות הבר, מציורי הצמחייה והנופים, וחלק מכירים אותי מהאתר הזה, זה האתר, ואני רוצה לעזור לכם להתגבר על הבידוד שלכם בבית, ועל זה שיש לכם המון המון זמן פנוי, וללמד אתכם לצייר. אז היום אנחנו נצייר ציפור, אנחנו נתחיל מציור בעיפרון, נמשיך לשכבת צבע ראשונית ונעבור לפרטים. אתם תראו כמה זה נחמד ותוכלו לחזור על זה בעצמכם. היי. אז עכשיו אנחנו נתחיל בעצם את השלב הראשון של הציור שלנו, שזה ציור בעיפרון. אבל לפני שאנחנו ניגש לציור בעיפרון על גבי נייר יקר של צבעי מים, ניקח רגע דף רגיל של מדפסת, הכי פשוט בעולם, ועיפרון רגיל, אני אשתמשת בסתם עיפרון חודים, ומחק שיהיה לנו. ונעשה רגע כמה סקיצות בשביל להבין פחות או יותר את המבנה של הציפור. ככה על הדרך גם נוכל לבנות קצת על האנטומיה שלה, שזה מאוד מעניין. אז הדבר הראשון, לכאורה הציפור בעצם נראית כמו איזה גוש. יש לה זנב שיוצא ממנה, ופה יש מקור. ובעצם, זה כבר משהו שאפשר לעבוד איתו אם מאוד מאוד רוצים. זאת אומרת שזאת רמת ההפשטה שאפשר לרדת אליה. מי שרוצה יכול באמת לעבוד עם זה, עם קטם עגול, עם סימנים מזהים ספציפיים של הציפור הזאת, שיש לה פה קטם כהה, יש לה פה קטם כהה, וכמה פסים פה על הכנפיים. אפשר לעבוד עם זה, אפשר בהחלט, אבל בואו נחקור רגע טיפה יותר את המבנה. יש לנו את הראש, שהוא שקוע בתוך הניצוי של הגוף. הציפור שלנו היא די פלאפית כזאת, היא מאוד מנופחת. אוקיי? יש לנו פה את המקור, ובאופן כללי כשמציירים ציפורים אנחנו מציירים, דואגים שהמקור יהיה משהו שאנחנו נראה מאוד מאוד בבירור, גם ברמת הסילואטה. תכף אני אתעכב על זה ואני אגיד לכם בדיוק מה זה אומר. יש לנו עין שנמצאת במרחק פחות או יותר חצי מקור מהמקור עצמו, במקרה שלנו. אוקיי? יש לנו את הדבר הזה שאנחנו רוצים אולי לסמן אותו. את הדבר הזה שאנחנו רוצים לסמן. את זה. ושימו לב שהראש הוא בעצם שקוע בתוך הגוף. אוקיי? זה קשור גם לזווית, שאם אני עכשיו אעשה ציור חתך, אז אני אקבל שיש לי ראש וגוף, והגוף, הכתפיים, פשוט נמצאות מאחורי הראש. זה גם קשור לעובדה הזאת שיש לנו חתך כזה, וגם קשור לעובדה שהציפור באמת יכולה להוריד את הגובה של הראש מתחת לקו הכתפיים שלה. יש לה כתפיים, בדיוק כמו לנו, היא משתמשת בהם בעצם מהכתף שלה יוצאות הכנפיים שלה, שהיא מקפלת, והראש שלה נכנס ביניהם. עכשיו, בנוסף ליכולת של הציפור להכניס את הראש בין קו הכתפיים שלה, פה יש לנו זנב, יש לה גם אגן ויש לה רגליים. בדרך כלל כל זה מתחבא מתחת לנוצות שלה. אז אפשר לדעת את זה, והידיעה של זה גורמת לנו להבין יותר בקלות את הפרספקטיבה, ללמה בעצם יש לי את גוש הנוצות הזה ופתאום מפה יוצאת רגל. היא לא יוצאת משם, היא לא יוצאת לה מהכתף, היא פשוט פה. יש את כל המרחב שבה נמצא האגן של הציפור. בנוסף לזה יש לנו גם זווית לזה. עכשיו אנחנו רוצים לעשות את הענף, אנחנו יכולים לסמן את הענף. בכל זווית שבא לנו, דרך אגב. עכשיו, בציור בצבעי מים, בעצם המון המון פרטים לא כל כך מעניינים אותנו. מעניין אותנו הרבה יותר מאשר כל הפרטים החשובים פה של הסוגים השונים של הנוצות של הכנפיים של הציפור. מה שמעניין אותנו יותר בצבעי מים זה צורה כללית, זה איך נראה כתם. אז בעצם, עכשיו אחרי שקצת למדנו את הציפור, ואני באמת ממליצה לעשות את זה למרות שזה בעצם משהו שהוא לא הכרחי בשביל הציור שלכם בצבעי מים, עכשיו כשכבר למדתי את איך שהציפור נראית, אני יכולה לחשוב איך יראה הכתם שלי. וכשאני מצייר ציפור,
מה שמאוד מאוד חשוב לי שיהיה לי בתיאור, זה מקור, יש פה איזשהו שפיץ, יש לי עין, יש לי זנב, יכול להיות שנזיז תכף את הזנב, תכף נסתכל. ויש לי את הרגע הזה של החזה, את הרגע הזה של הראש, ופה יש איזושהי התרחשות של נוצות, עכשיו, אם אני מסתכלת על כל זה, בואו נציב גם את הרגליים, ושימו לב שברגליים אין באמת המון המון חשיבות, לפחות לא אצלי, והאם הציור הוא נכון אנטומית או לא. מכיוון שהרגליים הם לא יהיו הדבר החשוב ביותר בציור. אז בעצם, אם אני אסתכל עכשיו על הצללית של הציפור שלי, אם אני עכשיו אקח ואראה רק צללית, אני אראה את הקו הזה של הראש, אני אראה פה מקור, אני אראה פה את הקו של החזה, את הניצוי של הגב, אני אראה פה ציפורניים של רגל, עוד קצת רגל, ואת הזנב. זה מה שאני אראה אם אני אעבוד רק עם הצללית שלה, עם הסילואטה שלה. והסילואטה שלה מאוד מאוד חשובה לנו, כי הסילואטה בעצם מספרת את רוב הסיפור של הציפור. בגלל זה גם כשאתם מחפשים תמונות, חפשו תמונות שהסילואטה שלכם תספר את הסיפור בצורה טובה ביותר, שתהיה הכי מעניינת בתוך הציור. אוקיי, אז בעצם ברישום שלנו לצבעי מים יהיה חשוב לנו לוודא שאנחנו בסדר עם איך שהמקור יושב לנו בפריים. שאנחנו סיפרנו את מה שאנחנו רוצים לספר עליו. במקרה של הציפור הזאת, למשל, חשוב לנו הקטם הכהה הזה פה של הדרור, והקטם הכהה הזה פה של הדרור, הם גם משהו שאנחנו נרצה לשמר אותו בציור. זה מאוד חשוב לנו כי זה מספר לנו מי זאת הציפור. פה יהיה לנו את הרגע החום הזה, ואת הלחי היפה הזאת, המאוד מאוד מזוהה עם דרור זכר. ופה אפשר לחשוב, ואפשר גם להחליט תוך כדי כבר שלב של צבע, אם רוצים לשמר את כל הרגעים פה או לא. שישנו פה פסים, אנחנו נמשיך לעבוד עם הרפרנס הזה כל הזמן, תוך כדי גם הציור בצבעי מים. עכשיו שלמדתי את כל זה, אני יכולה לקחת את הדף שלי, וכמובן שעם הזמן אפשר יהיה גם לקחת את הדף הזה בלי לעשות את כל עבודת ההכנה הזאת. זו פשוט שאלה של ניסיון וביטחון ברפרנס, בהרגשה שלכם. במקרה שלי לקחתי את הדף ואני הצבתי אותו לרוחב. כי אני רוצה שסביב הציפור הזאת שיש לי פה, יהיה לי פה קצת מרחב. בשביל שהציפור הזאת שמסתכלת לכיוון הזה, יהיה לה כאן איזשהו מרחב נשימה. אז הציפור שלי תהיה פחות או יותר, תתפוס לי פחות או יותר שני שליש מהדף, ויהיה לי פה עוד איזשהו שליש של אוויר. עכשיו בואו נבדוק איך מתיישבת לי הציפור הזאת שציירתי בדף. מכיוון שכבר עשיתי את העבודה הזאת כמה פעמים, אני כבר יודעת הרבה הרבה יותר טוב איפה כל החלקים של הציפור הזאת נמצאים. אני כבר למדתי את המבנה שלה, יש לי הרבה יותר ביטחון במה שאני עושה, וזה לא קשור לזה שזה לא הציור הראשון שלי בחיים, זה קשור לזה שעשיתי את עבודת ההכנה הזאת, בזה שציירתי את הסקיצות הקטנות האלה, ובזה שחקרתי את הצללית, ושאלתי את עצמי המון המון שאלות מאוד מאוד חשובות, כבר בשלב הזה בעצם של ציור בעיפרון. יש לי ספר סקיצות שלם, שזה מה שקורה בו. כל מה שקורה בו, זה הציורים האלה. סימנתי את העין, סימנתי את המקור, שימו לב שהמקור עובר לי את קו הבטן. אוקיי, פה יש לי את הניצוי הזה, פה את הקו הזה, אנחנו נוציא פה את האצבעות, ופה יש לנו גם עוד רגל שממנה יוצאות אצבעות. מקל. מקל, אנחנו יכולים להחליט שהמקל הזה
יהיו בו איזשהם פרטים או שלא יהיו בו פרטים. זה אפשר להחליט אחר כך באופן חופשי. אפשר להחליט גם לשבור אותו לגמרי ולתת לאוויר פה להתקיים, או להחליט גם להחליף את המקל הזה באיזשהו משהו, באיזשהו מקל אחר של צמח אחר שיהיה לנו מגניב. אוקיי, יש לי את זה. הנה, עשיתי פה משהו שהוא לא מתאים לי. מחקתי. אני רוצה שתהיה לי זווית יותר חדה בין שתי הרגליים. שימו לב שאני לא מתעכבת על כל החלק הזה של הכנף. הוא כרגע פשוט לא מעניין אותי. האם יש לי פה עוד משהו שאני רוצה לסמן? אולי. פה יש לנו את המקל. אולי פה אני אסמן שבא לי פסים. עכשיו, מבחינת קומפוזיציה, יש לי עוף שיושב יחסית במרכז של הפורמט. יש לי פה, יהיה לי פה כתם. פה יהיה לי אוויר. ויש לי גם את האפשרות להחליט שאני לא אצבע את כל הציפור שלי, שאני אצבע רק חלק. עכשיו, זה זמן ממש ממש נחמד לעשות את הבדיקה הזאת, מכיוון שאחרי שמניחים כבר את צבע המים, יכול להיות שיהיה לנו קצת יותר קשה. זה נגיד נקודה טובה לקחת ולהוריד חלק מהקווים שציירנו. ולראות איך מרגיש לנו בלי. את המקור אני בוודאות רוצה, את החלק הזה אני בוודאות רוצה, ואולי פה לא יראו כל כך טוב את קו החזה. פה יש את הקו חצי של החזה שדווקא מאוד נחמד שרואים אותו. יכול להיות שגם פה בגב אני ארצה להשאיר משהו שהוא יחסית חופשי. ואפשר גם להתחרט, אפשר גם להחליט להחזיר את כל זה חזרה. אפשר להחזיר את זה חזרה רק מלמטה. כי גם לכתם של האקוורל יהיה משקל ומשמעות. אז זהו, בעצם מפה אנחנו מוכנים לעבור לשלב הבא.